צהריים טובים, אני שמחה לפתוח את המושב השלישי של הכנס ומתכבדת להזמין את גברת רותי אמרני, שהיא סמנכ"לית נאופארם, לדבר על מגע אישי עם מטופלים בעידן של ריחוק חברתי. בהצלחה רותי. שלום לכולם, שמי רותי אמרני. אני אחות גאה מעל 40 שנה, עם ניסיון גדול במגוון תחומים. אני יזמית, ולפני 20 שנה הקמתי את חטיבת הטיפול הביתי. אני עובדת בחברת נאופארם ישראל כסמנכ"ל. חברת נאופארם שייכת לקבוצת נאופארם, חדשנית ומובילה בתחום הבריאות, לטובת איכות חיים של מטופלים. לפני שאני אציג לכם את הפעילות שלנו, אני רוצה לפתוח בסיפור. אפריל 2020, אני מקבלת טלפון מאחראית קורונה מאחת מקופות החולים. היא מוכרת לי מעבר, עשיתי איתה פרויקטים רבים, בהצלחה יתרה. היא משתפת אותי בהתרגשות על מטופלת מבודרת, השוהה בבית אבות, מאובחנת קורונה, בית האבות לוקה בקורונה, עם בעיה בסטומה שלה, ללא יכולת של צוות בית האבות להגיע אליה, לטפל בה, כי אין להם מספיק ידע מקצועי, ללא יכולת של צוות הקופה להגיע אליה, והיא מבקשת ממני באופן אישי, שאיש צוות מקצועי מהיחידה שלנו ייכנס לטפל במטופלת הזאת. אני מבינה שיש מצוקה ולחץ מאוד מאוד גדול של המשפחה על הקופה. זה מלווה בפחד גדול של הצוות להיכנס למקום שיש בו קורונה. אני מבקשת בבהילות מגלי, מנהלת הצוות המדהימה שלנו, לצוות אח או אחות מקצועיים שייכנסו לבית האבות. יגאל, האח המדהים שלנו, מתנדב למשימה. הוא מגיע לבית האבות כשהוא ממוגן על פי כל הנהלים של משרד הבריאות. הוא פוגש קשישה בודדה, עצובה, עם בעיות בסטומה שלה. והיא מספרת לו שלמעלה מחודש היא לא ראתה אף אחד מבני משפחתה. המשפחה הייתה רגילה לבקר אותה פעמיים בשבוע, להביא לה מטעמים, לדאוג לה. יגאל מטפל בקשישה, מונע ממנה סיבוכים נוספים בסטומה, מתאים לציוד המתקדם ביותר שנדבק ונוח, ועוזר לצוות המטפל כי הוא מצריך כניסות בודדות כל 10 ימים עד שבועיים כדי להחליף את המגן אור. אבל יגאל אומר לה, אל תדאגי, אני פה בשבילך, אני אגיע כל פעם ואני אביא לך מידע מהמשפחה. הוא יוצר קשר עם הבן שלה. הבן שלה שולח לו סרטי וידאו. הוא מחבר אותה אונליין דרך האייפד שהוא מדריך איתו. והקשישה, פשוט לראות את העיניים שלה, שמחה. למה בחרתי לפתוח דווקא בסיפור הזה? הקורונה תפסה את כולנו בהפתעה, בהמון חוסר ודאות ואתגרים חדשים. כשהאתגר העיקרי שלנו היה לשמור על מגע אישי לכל מטופל בעידן של ריחוק חברתי. 3 החזיתות מולן נפשרנו שלבולים ואיבדנו לקורונה בלבן של העיניים. 1, זה היה המטופלים והמשפחות שלהם. 2, היה המענה הסיעודי הרפואי המקצועי. 3, הצוות המטפל. מצד אחד, יש את המטופל והמשפחה שלו, אשר מלבד המצב הרפואי שלו, הוא חשוף לתקשורת. גרפים עולים, טובי המומחים בארץ, מנטורים שלי, מורים שלי, שאני מאוד מאוד מעריכה, פרופסורים, תרחישי אימה, 10,000 מטופלים ימותו מקורונה בשנה. בנוסף לזה, אנחנו רואים את סין, אנשים בחליפות
אוספים מהרחובות מתים לתוך אמבולנסים. כל אלה הגבירו את החשש והלחץ של כולנו, מטפלים, בני משפחה ומטופלים. עכשיו אני רוצה לבקש מכל אחד מכם לעצום את העיניים לדקה ולראות ולחוש מה הוא מרגיש כשאני אומרת את המילה בית. משפחה, נוחות, ביטחון, מבצר, קרבה. להשקפתנו, להרגיש ביטחון וקרבה ואהבה נמדדים ברגעי המבחן. כשאנחנו מגיעים למטופל הביתה, התוצאה שלנו היא חייבת להיות ברגעי המשבר, ברגעי הבדידות של המטופלים. לנו חשוב לתת לכל מטופל ומטופל את התחושה שהוא מטופל בבית, בחדר פרטי, יותר מבבית חולים פרטי. מחודש ינואר עד יולי השנה, סיירת האחיות האמזונות, ככה אני קוראת להם, של נאופרם ישראל, ביצעו מעל 4,500 הדרכות וטיפולים. הם עשו את זה בכל קצוות הארץ, בבתי מטופלים, בבתי חולים, בבתי אבות. הטיפולים שביצענו, 1,400 טיפולים, כחלופה אשפוזית של טיפול אנטיביוטיקה לתוך הווריד בבית, הידרציה, TPN, הזנה לתוך הווריד ועוד. 2,700 טיפולים בפצעים קשי ריפוי בטכנולוגיה של לחץ שלילי, שאח או אחות נכנסים לבית של החולה, כל יומיים שלושה, מטפלים בפצע, שולחים דיווחים לקופה ולשותפים שלנו לעשייה. 300 מטופלים עברו הדרכות וטיפולים בסטומה שלהם, כשהגיע בדיוק לארץ מוצר שנקרא פלקסטן של חברת אוליסטר, שאפשר לנו להשאיר את המטופלים יותר זמן ולחסוך להם סיבוכים באור. ו-30 ביקורי בית נערכו למטופלים עם תסמונת של המעי הקצר, שור באול סינדרום, שבהם היו ילדים ומבוגרים שאחות נכנסה והדריכה אותם להזרקת תרופת גאטקס, כדי לגמול אותם מהזנה תוך ורידית. סך הכל 4,500 ביקורים והדרכות. הטיפולים האלה נעשו 24/7, בכל מקום ובכל שעה שהיה נוח למשפחה ולמטופל. בכל הדרכה, מול כל מטופל, גם ברגעים הכי לחוצים, לכל מטופל אנחנו מחייטים את הטיפול, וכל אחד מבחינתנו הוא עולם ומלואו. אנו לא מתפשרים ואנחנו לא מוותרים על הערכים שמנחים אותנו. אנושיות, קרבה רגשית, מקצועיות ללא פשרה. אני אציג בפניכם מקרה מאוד מרגש שקרה בימים האחרונים, בתקופה האחרונה. עד לא מזמן נראה כבלתי אפשרי. אפשרי? כן. מטופל צעיר, מאובחן בליפוסרקומה. בית חולים, מחלקה אונקולוגית, בדרך כלל מאשפזים את המטופלים האלה ל-14 יום, הפסקה של שבועיים, עוד 14 יום. מקבל טיפול במשאבה דיספוזבל, שזה נקרא אינפיוזר, בבית. הוא כל 12 שעות מחליף את הטיפול שהוא אי-פוספמייד ומסנה, ונשאר בבית שלו, מטייל עם הילדים שלו, עם המשפחה שלו. כל זה לא היה קורה. ללא צוות הקהילה שהרים את הכפפה, רופא אונקולוג מוביל, מתאמת אונקולוגית יצירתית שחיברה את כל הקצוות, צוות רוקחים מיומן של חברת נאופרם קיור, וכמובן צוות האמזונות שלנו. יחד עם זה, הטיפול הועבר לאישור של הקופה. בגלל הקורונה, עקב הקורונה, היה יותר קל
לאשר את הנושא הזה. אני מכירה כל בוקר וכל יום את הזכות שלי להיות אחות מובילה ומשנה. וכמובן להיות חלק מצוות כל כך מסור ואנושי. מנהלת צוות האחיות שלנו גלי, שסיפרתי עליה קודם, מתכתבת עם המטופל הזה. מדובר על ערב ראש השנה. היא כותבת לו, היי, איך הולך? אני כאן, היא גרה בבנימינה, הוא גר בקסריה. אני זמינה לכל דבר, תזכרו, מדובר על הסגר. היא אומרת לו, אני עובדת מלח, יש לי אישור להגיע אליך בכל רגע, בכל זמן, אם אתה צריך את העזרה שלי. והוא עונה לה, בוקר טוב, תודה רבה, הכל הגיע בזמן. הכל עובד כמו שעון שוויצרי. תודה רבה לכם שנתתם לי את הזכות ואת היכולת להיות בבית עם הילדים, עם אשתי, עם המשפחה, ולא להישאר בבית החולים. מאז ועד היום הוא כבר בסייקל השלישי שלו. שדרגנו אותו. אני גם ערכתי אצלו ביקור בית, זה היה נושא חדשני מבחינתי. הדבר היחיד שאמרתי לו, בוא תגיד לי, מה אפשר לעשות יותר? הוא אומר לי, תקשיבי, אתם מביאים פאוץ' שאליו מתחברת המשאבה, אני מטייל עם הילדים שלי בקסריה. הצבע הוא טורקיז. זה קצת צעקני מדי. אמרתי לו, אל תדאג. בטיפול הבא, אתה תקבל בצבע מה אתה רוצה. אמר לי, ג'ינס. בצבע של הג'ינס שלי, כחול. הוא קיבל בצבע של הג'ינס שלו. ולאט לאט ליווינו אותו ונתנו את הביטחון. היום קיבלתי, אתמול קיבלתי טלפון ממתאמת אונקולוגית, אותה מתאמת אונקולוגית, ואמרה, יש חולה נוסף. אני רוצה בבקשה שנתחיל את התהליך, שהוא לא יתאשפז, שנשלח אותו הביתה. זה לא היה קורה לו, לא הקורונה. כולנו היינו מוותרים על הקורונה. יחד עם זאת, למדנו לחיות איתה. למדנו למצוא את נקודות הקושי שבה. אם בעבר מטופל כזה ומטופלים אחרים צריכים להתאשפז 14 יום במחלקה, היום הם יכולים לקבל את הטיפול בבית. לסיום, אם יש משהו המאפיין את התקופה המשוגעת הזאת, זה המון חוסר ודאות, הרבה יותר שאלות מתשובות, אבל אתגרים שמובילים אותנו ליצירתיות וחדשנות. תודה רבה על הזכות שניתן לי לעשות את העבודה הזאת, הזכות של להיות חדשנית, לתרום לאיכות חיים של המטופלים, במגע אישי למטופלים בעידן של ריחוק חברתי. תודה רבה לכם על ההקשבה. רותי, תודה רבה על ההרצאה המרתקת והמרגשת שלך. ועכשיו אני רוצה להזמין את הדר, הדר שמש, מבית חולים סורוקה, לדבר על עמדות של אחיות טיפול נמרץ לגבי נוכחות של בני משפחה בזמן החייאה. בהצלחה, אדם. שלום לכולם. אני הדר שמש. אני סגנית אחות אחראית בטיפול נמרץ ילדים בסורוקה. ולפני שאני אציג לכם את העבודה שלי, אני רוצה לפתוח בשאלה. אם חלילה בן משפחה שלכם היה נקלע לסיטואציה שבה הוא נזקק להחייה פתאומית, האם אתם הייתם בוחרים להיות עדים למתרחש? אני אפתח בשני סיפורים ואני מזמינה אתכם לעצום את העיניים ולנסות לדמיין את הסיטואציה בזמן שאני מספרת. יום שגרתי ביחידה לטיפול נמרץ ילדים. פעוט בן שנה וחצי מתקבל מחדר ניתוח לאחר ניתוח לתיקון חרך שסוע. הפעוט מתקבל מונשם ומורדם, מלווה ברופא מרדים ובאימא שלו, ומיד עם קבלתו ליחידה, הפעוט מועבר למיטת היחידה, הוא מחובר למוניטור ומנשם, נבדק על ידי הרופא הבכיר של היחידה, ומתקבל סיעודית על ידי האחות המופקדת על הקבלה. מספר דקות לאחר קבלתו ליחידה, הפעוט מראה סימני התעוררות,
שכוללים פקיחת עיניים, תזוזה של הראש, תזוזה של רגליים ואפילו שליחת ידיים לכיוון צינור הנשמה. ההחלטה שמתקבלת באותו הרגע היא הוצאה של צינור הנשמה, אקסטובציה, החלטה מקובלת ושגרתית. מיד עם הוצאת צינור הנשמה, הפעוט מפסיק לנשום. הדופק יורד במהירות עד כדי דום לב מוחלט. צוות היחידה מתחיל בהחייאה מלאה, שכוללת עיסויי לב, מתן תרופות להחזרת הדופק, והנשמה באמבו ומסכה. כל הסיטואציה הזו מתרחשת שהאימא של הפעוט צורחת ומפוחדת ליד המיטה שלו. בשלב מסוים היא פשוט קורסת ליד הכיסא שנמצא ליד המיטה. ההחייאה נמשכת כ-5 דקות, שהפעוט מתחיל להראות סימני התאוששות, חוזר לנשום לבד, הדופק מתייצב, ותוך שעה שבמהלכה, כמובן, יש מעקב צמוד אחריו, הפעוט הזה כבר יושב בידיים של אמא שלו. סוף טוב, הכל טוב. הסיפור השני שרצה לשתף אתכם, זה על נער בן 14 שנים, שנולד עם פיגור שכלי והתפתחותי קשה מאוד, מטופל להפלי על ידי אמא שלו בבית. הנער הזה מתקבל בשעה 7 בבוקר ליחידה, עם זיהום בדם ומצוקה נשימתית קשה. מיד עם קבלתו ליחידה, צוות היחידה עושה מאמצים רבים על מנת לייצב את מצבו, שכוללים הכנסת אירועים מרכזיים, שזו פעולה חודרנית, התחלת תרופות רבות להעלאת לחץ הדם, ומתן אנטיביוטיקות מרובות לתוך הווריד. בשלב מסוים, הנער הזה עובר הכנסה של צינור הנשמה לקנה הנשימה על מנת לעזור לו. השעות עוברות ומצבו של הנער ממשיך להידרדר. בשלב מסוים, הלב שלו פשוט מתעייף ומפסיק לעבוד. הנער עובר החייאה ממושכת שכוללת עיסויים ותרופות להחזרת הדופק. אבל לצערי הרב, ההחייאה הזו לא צלחה, והצוות הרפואי נאלץ לקבוע את מותו. האימא המדהימה של הנער הזה, כל השעות האלו לא יצאה לרגע מהחדר שלו ולא זזה מהמיטה שלו. הדבר המדהים שזכור לי, הוא שמספר דקות אחרי קביעת המוות, האימא ניגשת אליי ומניחה לי יד על הכתף, ואומרת לי, איזה מסכנת, איך עבדת קשה היום? הדבר המדהים שבעצם יוצא מתוך הסיפורים האלו, הוא בעצם השאלה, עד כמה נוכחות ושיתוף של בני משפחה בזמן החייאה הוא חשוב? איזה יתרונות ואיזה חסרונות יש למשפחה להיות נוכחים בסיטואציה כל כך קשה? שאלות כאלו ואחרות הן אלו בעצם שהובילו אותי ואת חברותיי לעבודה, קרן פוקס, ואנה שוסטרמן, לבחון עמדות של צוות סיעודי שעובד בטיפול נמרץ ילדים, לעומת צוות סיעודי שעובד בטיפול נמרץ מבוגרים, לגבי נוכחות של בני משפחה בזמן החייאה. שאלונים חולקו לצוות סיעודי שעובד בטיפול נמרץ ילדים בבית חולים סורוקה ובבית חולים הדסה עין כרם, סך הכל 109 שאלונים, שהושבו ל-120 שאלונים של צוות סיעודי שעובד בטיפול נמרץ מבוגרים מבתי חולים שונים בארץ. השאלות שנבחנו היו, האם את או אתה מאמינים שיש לתת לבני משפחה להיות נוכחים בזמן החייאה? 56% מצוות סיעודי שעובד בטיפול נמרץ ילדים מאמין שיש לתת למשפחה להיות נוכחים בזמן החייאה, לעומת 10% מצוות סיעודי שעובד בטיפול נמרץ מבוגרים. השאלה השנייה הייתה, האם את או אתה מרגישים בנוח לבצע החייאה בנוכחות של בני משפחה? 32% מצוות סיעודי שעובד בטיפול נמרץ ילדים
מרגיש נוח לבצע החייאה בנוכחות בני משפחה, לעומת 11% מצוות סיעודי שעובד בטיפול נמרץ מבוגרים. השאלה השלישית הייתה, זה השאלה שאיתה פתחתי, זה האם את או אתה תרצו להיות נוכחים בזמן החייאה של בן משפחה שלכם. 53% מצוות סיעודי שעובד בטיפול נמרץ ילדים ירצה להיות נוכח בזמן החייאה של בן משפחה שלו, לעומת 25% מצוות סיעודי שעובד בטיפול נמרץ מבוגרים. התוצאות של העבודה הזו בעצם חידדו אצלי את תחושת הבטן שאיתה יצאתי לדרך, וזה שצוות סיעודי שעובד בטיפול נמרץ ילדים הוא בעל גישה יותר מקבלת להכניס משפחות בזמן פרוצדורות חודרניות ובזמן החייאה, לעומת צוות שעובד בטיפול נמרץ מבוגרים. המונח הזה, הכנסת בני משפחה בזמן החייאה, מכניס בתוכו שאלות אתיות רבות. מה זה עושה לצוות שיש משפחה? האם זה פוגע באיכות ההחייאה? מהם התנאים האידיאליים שיש לאפשר על מנת שמשפחה תהיה נוכחת בסיטואציה כל כך קשה? מחקרים מראים שלנוכחות של בני משפחה ושיתוף יש יתרונות רבים. תהליך אבל יותר קל עבור המשפחה, מניעה של דיכאון בקרב בני המשפחה, ויצירת קשר טוב ואמון בין בני המשפחה לבין הצוות המטפל. Family Centered Care זה בעצם מושג הולך ועולה בעולם הרפואה, והוא בעצם מכניס בתוכו את כל החבילה הזו של השיתוף של בני משפחה בפעולות שונות. מחקרים רבים מראים שיש צורך במתווך שיהיה במעמד ההחייאה. איש צוות נוסף שהוא לא חלק מתוך ההחייאה עצמה, על מנת שהוא זה שיעמוד לצד המשפחה ויסביר להם את הסיטואציה בצורה נכונה. יש חשיבות גדולה לצאת במחקרים נוספים בנושא הזה. מחקרים שיכללו לא רק צוות סיעודי, אלא את כל מי שנוכח בסיטואציה כזו, שזה צוות רפואי, פארה-רפואי, ואפילו מטופלים ובני משפחותיהם. בתקווה שתוצאות מחקרים כאלו יביאו אולי לכדי כתיבת איזשהו פרוטוקול שיכול להיות מיושם בבתי חולים שונים בארץ ואפילו בעולם. הדבר המרגש שהעבודה הזאת הראתה לי, שצוות סיעודי, אנחנו כצוות סיעודי, לעתים מרגישים לא בנוח לבצע החייאה בנוכחות בני משפחה, אבל אנחנו עדיין מאמינים שזה הדבר הנכון לעשות. וזה בגלל העובדה שהקשר שנוצר בינינו לבין המטופל ומשפחתו, זה לא קשר שנגמר כאן ועכשיו בסיטואציה ספציפית, אלא זה קשר ארוך טווח, שהמשפחה נתמכת על ידינו ואנחנו שם בשבילה. ואנחנו כאחים ואחיות בישראל יכולים להיות פורצי דרך במושג הזה של להכניס ולשתף בני משפחה בזמן החייאה, ובעצם כי אנחנו רואים את המטופל ומשפחתו כבלתי נפרדים. תודה רבה. אני רוצה להודות להדר על הרצאה מרתקת, חשובה ומרגשת, ולהזמין את אירנה פפיר מבית החולים רמב"ם לדבר איתנו על ההשפעה של תיעוד סיעודי של אכילה על ההתערבות התזונתית. בהצלחה. צהריים טובים. שמי אירנה פפיר, אני אחות מתאמת נושא הזנת חולים ברמב"ם. כחלק מתפקידי וגם כחלק מעבודת הדוקטורט, אני רוצה להציג בפניכם מחקר שבדקת האם ניטור סיעודי באמצעות רישום כמות האכילה משפיע או מקדם תוכנית טיפול תזונתית. זאת עבודה שנעשתה במחלקות פנימיות בבית החולים, ואני רוצה קודם כל לברך ולהודות לאחיות, להנהלת הסיעוד במחלקות, בחטיבה הפנימית ובבית החולים, על שיתוף הפעולה המדהים ועל רצון המתמיד לשדרג ולהראות את העשייה הסיעודית הענפה שיש בבית חולים.
לפני שנצלול למעמקי ניהול הטיפול התזונתי, לירידה באכילה והקשר לתת-תזונה, אני רוצה לשנייה לקחת אתכם בדמיון לעולם שלכם, מחוץ לבית החולים, כדי להדגיש את חשיבות הניטור והרישום בתחומים אחרים בחיים. דמיינו לשנייה חשבון בנק שיש בו מינוס. כולנו מכירים את הסיטואציה, כולם יודעים איך נוצר מינוס כשההוצאות גבוהות מההכנסות. אני מניחה שגם הרבה יודעים איך לצאת מהמינוס, ויש כמה דרכים. אפשר להגדיל את ההכנסות, אפשר להקטין את ההוצאות, אפשר לעשות עוד דברים, אבל כל זה נכון רק בתנאי אחד, שאנחנו יודעים בדיוק מהן וכמה הן ההכנסות וההוצאות. כאשר אנחנו לא מפחדים להתעמת עם העובדות, מה קורה בחשבון. וזו דוגמה שאני משתמשת בה רבות כשאני מלמדת אחיות על ניהול טיפול תזונתי, כי אני רואה דמיון בין שני תהליכים, גם מינוס תזונתי, גם מינוס בחשבון הבנק, וגם המינוס התזונתי, כשהחולה שלי לא אוכל מספיק, שני התהליכים האלו, כשאנחנו מסתכלים בתמונה גדולה ורואים את הרצף, רק אז נוכל לקבל החלטה מתאימה בהקשר הטיפולי. אז סיכמנו שכדי לצאת מהמינוס חייבים לנטר, ניטור מחייב רישום כמות האכילה, אבל לפעמים לצוות שלנו, צוות המטפל, אין לא מוצגת בפני מול העיניים הרצף הזה. אנחנו לא רואים מה קורה, אנחנו רושמים רשימות בודדות של ארוחה בודדת כזאת או אחרת בקרדקסים נפרדים, ואז בעצם לא מתחבר, הנתונים לא מתחברים לתוך הרצף. איך אחות תדע בעצם שהמטופל שלה לא אוכל כבר כמה ימים, או שהוא אוכל אבל הרבה פחות ממה שהוא היה אמור לאכול, הרבה פחות ממה שדיאטנית יעצה לו? הרי משמעותה של ירידה באכילה היא שהמטופל צורך הרבה פחות חלבון, קלוריות, אנרגיה, אותם רכיבים חיוניים תזונתיים שהוא כל כך זקוק להם כדי להחלים. אז אנחנו יצאנו לבדוק בבית חולים שלנו מה קורה. אז רצינו לבדוק מהו שיעור התיעוד הסיעודי לגבי רישום אכילה, והאם יש קשר בין תיעוד סיעודי לבין התחלת הטיפול התזונתי. ערכנו מחקר רטרוספקטיבי בשתי מחלקות פנימיות לאורך שנה שלמה. הסתכלנו על רשומה סיעודית בה מתועדת האכילה, ובמקביל אספנו מדדים תזונתיים כמו ביקורי דיאטניות, הזמנת העשרת מזון ממטבח של בית החולים והוראות רופא למזון רפואי. כמובן שבמקביל אספנו פרמטרים נוספים כמו גיל ומין ותחלואה משולבת. מדד נורטון שסיפק לנו הרבה מידע גם על סיכון של מטופל לפתח פצע לחץ, וגם יש בתוכו מדדים תפקודיים כמו תלות ועצמאות שסיפקו לנו מידע על מטופל עצמו. עוד אספנו מידע עד כמה מטופל היה בסיכון לפתח תת תזונה על פי כלי שנקרא MAST. MAST הוא ראשי תיבות של Malnutrition Universal Screening Tool. זהו כלי שכאשר מטופל מתקבל למחלקה ומאותר על ידי הכלי הזה כנמצא בסיכון, אנחנו אחיות חייבות לבצע מעקב לאורך כל האשפוז ולוודא שהאינטק או האכילה של מטופל היא מספקת אותו ולא מחמיר כאן הסיכון התזונתי. וכמו שאמרתי, כמדד התוצאה, מדדנו את כל מגוון הטיפולים התזונתיים שהמטופלים שלנו קיבלו. אז כתוצאה, במהלך שנה שלמה, בשתי מחלקות התקבלו מעל 5,000 אשפוזים, כאשר מתוכם 1,000 נכללו לקבוצת המחקר. הקריטריוני ההכללה היו מטופלים שהושפזו מעל 6 ימים ואכלו דרך הפה. תיעוד מספק לגבי האכילה מצאנו אצל 39% מהמקרים.
כאשר השווינו בין הקבוצות, אלו שהיה לגביהם תיעוד אכילה ואלו שלא היה להם תיעוד אכילה, למעשה לא מצאנו שום הבדל סטטיסטי. לצערנו, לא מצאנו קשר בין תיעוד סיעודי, כפי שהוא מופיע היום ברשומה הסיעודית, לבין התערבות תזונתית. וזאת בעצם המסקנה העיקרית של מחקר. התיעוד הסיעודי היום כנראה לא כל כך משפיע על החלטה הטיפולית. ויכול מאוד להיות שמכאן אנחנו צריכות לחשוב על כיוון אחר בנושא הזה, לחשב מסלול מחדש. רישום ארוחה כארוחה בודדת היא לא נותנת לנו מספיק מידע כדי לקבל החלטה מושכלת, כדי להבין איפה על רצף נמצא המטופל. לאחות יש תפקיד משמעותי ביותר בשמירה על מצב התזונתי של מטופל, כי אנחנו שם 24/7. אנחנו שם ביחד עם שותפים בתפקיד, כל מקצוע שיש לו היבט תזונתי כזה או אחר, רופאים, דיאטניות, קליניות תקשורת, מרפאים בעיסוק, עובדים ועובדות סוציאליים, כולנו שם ליד לאותו צד של מיטת המטופל, מעניקים את הטיפול האיכותי הכי טוב. השנה אנחנו חוגגים את יום הולדתה של פלורנס ניינטינגל. כבר לפני כמעט 200 שנה פלורנס כתבה בפרקים שבהזנת מטופל. זה היה מעניין לראות איך היא תהירה בפרטי פרטים, באיזה מצב המטופל, מה צריך לתת לו לאכול, כמה, מתי, באיזה קצב, באיזה נפח, היא פרטה פרטים על כפיות וצלוחיות. היה מאוד מעניין שכבר אז הדגישו את ניהול הטיפול התזונתי כמדד שווה לניהול הטיפול התרופתי, לניהול הטיפול בסוכרת, בכאב, בפצעים, במניעת פצעי לחץ, בכל מה שאנחנו קוראים לו סיעוד איכותי ליד מיטת מטופל. אצל אזרחי מדינת ישראל, אוכל נמצא במרכז התרבותי. אוכל הוא הכל, הוא סמל חיים. אז בואו, גם הטיפול התזונתי נגיש לאזרחינו בסטנדרטים הכי גבוהים שיכולים להיות מיושמים על ידי סיעוד. האחיות לאורך ההיסטוריה תמיד הצטיינו בגבורה, באומץ לב, ברוחב נשמה, בצלילות חשיבה. יש בנו המון אמפתיה וחמלה, ויחד הזאת אנחנו מבצעיות, מאורגנות ומוכנות לכל תרחיש, גם ברגיעה, גם במלחמה וגם במגפה. אין העומד בפני רצון שלנו, רק אם נרצה ונחליט שזה חשוב לנו. במחקרים אנחנו מסתכלים על נתונים, אבל מאחורי המספרים יש אנשים. האמא, האבא, הסבא, הסבתא שלנו, של מישהו. אולי זה גם אנחנו, בעתיד. אנשים בזמן מחלה חווים סבל. וכאשר יש ירידה באכילה, ותת תזונה יכולים רק להאריך ולהחמיר את הסבל. אני מאמינה שאחות, כשרואה אל מול עיניה את כל הרצף של הזנה, כשהיא מסתכלת גם על, מתייחסת גם לרישום וגם ניטור רציף, ביכולתה לקדם את תוכנית הטיפול וגם לדאוג להזנה מיטבית של מטופל שלה. אז כדי להרגיש השפעה, בואו נחשב מסלול מחדש ונהפוך את התיעוד הסיעודי ליעיל הרבה יותר. תודה רבה. תודה רבה לאירנה פפיר על הרצאה מרתקת. ועכשיו אני מתכבדת להזמין את חן ביטון מהמרכז הרפואי שמיר לדבר על כאב בחולה המונשם. שלום לכולם, שמי חן ביטון, אחות בטיפול נמרץ כללי מזה 7 שנים במרכז הרפואי שמיר.
אני רוצה מעט לקחת אתכם אל העולם שלי. תנסו לדמיין מטופל שוכב במיטה, מונשם, מורדם, עם כל הצנרת והמכשור שמסביב, בלי היכולת לתקשר, לדבר, לומר לנו מה הוא מרגיש. לפני 8 שנים, בסיום ההכשרה שלי כאחות, המטופל הזה היה אבי. הוא עבר השתלת כבד והיה מאושפז בטיפול נמרץ. לאחר כחודש אשפוז, הוא נפטר. במהלך החודש הזה, הצוות הסיעודי ליווה אותו ואותנו בני המשפחה. הם היו שם, עודדו אותנו וליוו אותנו לאורך התקופה. לאחר זאת, החלטתי כי אני רוצה להיות אחות טיפול נמרץ. להיות שם עבורם כמו שהיו עבורנו. בשנתיים הראשונות לעבודתי, חיפשתי נושא לעבודת המחקר שלי. עבודה שהתבצעה במסגרת התואר השני באוניברסיטת בן גוריון, בהנחיית דוקטור יגאל פלכט. שמתי לב לתופעה, כי כאשר אנו מבצעים פעולות שבשגרה, אם זה צוות רפואי, צוות סיעודי, ישנה עלייה ברמת הכאב. ומכאן יוצאת שאלת המחקר שלי. האם פעולות שגרתיות שאנו הצוות הסיעודי מבצע בקרב מטופלים, מונשמים ומורדמים, מביאה לעלייה ברמת הכאב? השאלה הזו היא לב המחקר שלי. המחקר אינו מחקר תצפיתני, אליו הכשרתי אנשי צוות מהמחלקה על מנת לבצע את התצפיות. לציין, אנשי הצוות לא ידעו מהן השערות המחקר. אומדן הכאב שנבחר הינו אומדן BPS. זהו אומדן התנהגותי המיועד לחולים מונשמים. רמת ערנות המטופלים שנמצאים תחת טיפול סדטיבי הייתה על ידי אומדן רס. בכל פעם התבצע פרוצדורה אחת על מנת שאחרות לא ישפיעו על רמת הכאב. בתחילה בוצע אומדן כאב ורמת הערנות של המטופל על ידי המתצפתים. לאחר מכן בוצע הפרוצדורה על ידי איש הצוות המטפל, שאינו חלק מצוות המחקר. בסיום הפרוצדורה בוצע אומדן כאב חוזר. כמו כן, נעשה איסוף נתונים דמוגרפיים. הפרוצדורות שנכנסו אל המחקר היו שינוי תנוחה, טיפול בפצע, טיפול עיניים, טיפול פה ושאיבת הפרשות מטובוס. מטופלים שהוכנסו אל המחקר היו בני 18, מונשמים ומורדמים, שלא יכלו לדווח עצמונית על רמת הכאב. מטופלים שהוצאו מן המחקר היו כאלה שהיו בחשד למוות מוחי, מטופלים עם מחלות של שיתוק גפיים, או מטופלים שמקבלים טיפול תרופתי של שיתוק שרירים. סך הכל אותרו 71 מטופלים, בוצעו 124 תצפיות, כאשר בממוצע לכל פרוצדורה היו 23 תצפיות. בהתאם להשערת המחקר, נצפתה עלייה בכל הפרוצדורות, עלייה מובהקת ברמת הכאב, עלייה של 1.38 נקודות בממוצע מרמת הכאב הבסיסית. השערה נוספת הייתה, היא שניתן יהיה לחלק את הפרוצדורות לפרוצדורות מרחיבות יותר ופרוצדורות מרחיבות פחות. הפרוצדורה שנמצאה כמרחיבה ביותר עם העלייה הגבוהה ביותר ברמת הכאב, הייתה שאיבת הפרשות מטובוס. הפרוצדורה שהביאה לעלייה הנמוכה ביותר ברמת הכאב הייתה טיפול עיניים. בנוסף, שיערתי כי יימצאו גורמים שיהיו קשורים לעלייה ברמת כאב. גורמים כמו סיבת אשפוז, משך זמן הנשמה לפני ביצוע הפרוצדורה ורמת ערנות המטופל. סיבת האשפוז לא נמצאה כקשורה לעלייה ברמת כאב. משך זמן הנשמה קצר טרם ביצוע הפרוצדורה ורמת ערנות גבוהה, משמע המטופל הרבה יותר ערני ולא שקוע, הייתה קשורה לעלייה ברמת הכאב. חלק מהמלצות המחקר היו כתיבת פרוטוקול למניעת כאב, מתן משככי כאבים לפי הצורך, ובמידה וניתן יהיה לתכנן את הפרוצדורות. התערבות שאינה תרופתית יכולה להיות חימום או קירור של המקום טרם ביצוע הפרוצדורה, מתן הסבר למטופל, שכן נמצא במחקרים שמטופלים למרות היותם תחת טיפול סדטיבי עדיין שומעים ומבינים אותנו, והשמעת מוזיקה שנמצאה כמפחיתת חרדה. את תוצאות המחקר ניתן להכיל גם על המחלקות
בהם מטופלים מונשמים ומורדמים, כמו המחלקות הפנימיות, חדרי התאוששות, טיפולי נמרץ ייחודיים וחדרי המיון. המחקר, עד כמה שידוע לי, הוא מחקר ראשון מסוגו שנערך בארץ. מחקר דומה היה בקרב מונשמים, אבל שיכלו לדווח על כאב. האתגר במחקר הנוכחי היה חוסר היכולת של המטופל לדווח על הכאב, ודיווח הכאב נעשה על ידי הצוות הסיעודי. אנו עדים במחקר הזה כי המטופל מרגיש כאב ויכול להביע אותו ולהראות לנו אותו. לסיכום, אני אסכם את זה על ידי משפט שמאוד אהבתי, שכאב הוא בלתי נמנע. הסבל שהוא גורם נמצא בידיים שלנו. אני רוצה להודות לדוקטור יגאל פלכט על כל הליווי במהלך העבודה, לאנשי הצוות במחלקה שנרתמו לעבודה ולתצפיות יחד איתי, ולאנשי הצוות במחלקה שידעו שאני עושה את המחקר וכל פעם ככה תרמו אותי לעניין. תודה רבה לכולכם על כל התקופה. הרצאה אחרונה למושב שלי, מושב מספר 3. אני רוצה להציג את לאה טטרו מבית חולים רמב"ם, שתרצה על משמעות המלווים בלידה. בהצלחה לאה. צהריים טובים לכולם. שמי לאה טטרו, אני אחות אחראית חדר לידה בבית חולים רמב"ם ומיילדת. נושא המחקר שלי הוא משמעות המלווה בעיני היולדת והמיילדת כמשפיעים על חוויית הלידה. את המחקר ערכתי בשיתוף עם מיכל קרנצלר, מנהלת הסיעוד של החטיבה המיילדותית. אז מי הוא מלווה? ומדוע המלווה הוא נושא חשוב בתהליך הלידה? מלווה הוא כל אדם שנבחר על ידי האישה כדי לתת תמיכה בתהליך הלידה. כשאנחנו נמצאים בצומת חשובה בחיינו, בחוסר ודאות, בפחד, חשש, לפני מבחן מאוד חשוב, לפני חלילה ניתוח, אנחנו מגייסים סביבנו אנשים שאנחנו יכולים לסמוך עליהם. אנחנו לא אוהבים לקבל החלטות חשובות לבד. כך גם בתהליך הלידה. אני רוצה לשתף אתכם בחוויה אישית שלי. כשהגעתי ללדת לפני כ-22 שנים, בלידה השנייה את ביתי יעל, הגעתי לחדר לידה ללא מלווים. לצערי, בן הזוג שלי לא יכל להתלוות אליי בשעות הראשונות והגיע מאוחר יותר. אני חייבת לשתף ולהגיד שהגעתי עם לא מעט חששות ופחדים, מאחר והלידה הראשונה שלי הסתיימה בניתוח קיסרי והרדמה כללית. ליוו אותי מחשבות וחששות לגבי האם אני אוכל להתמודד עם תהליך הלידה, האם אהיה מסוגלת ללדת לידה ספונטנית ורגילה. לשמחתי הרבה, במשמרת נכחה חברה שהיא מיילדת. היא תמכה בי מבחינה רגשית, ליוותה אותי מבחינה מקצועית, הייתה עבורי האפידורל הרגשי. ליוותה אותי עד סיום תהליך הלידה, שהסתיים גם כן בניתוח קיסרי. אני חייבת להודות שלמרות הליווי הכל כך חשוב והרגשי של חברתי, הזיכרון שבן הזוג שלי לא היה איתי בשעות הראשונות בתהליך הלידה מלווה אותי עד היום. וזאת אחת הסיבות לביצוע המחקר. במחקר בדקנו מספר נושאים. כאשר הנושא הראשון שבדקנו, האם יש משמעות למי הוא המלווה? מחקרים מראים בעולם שמלווים יש השפעה מאוד חשובה על בריאות האישה, על תהליך הלידה ועל חוויית הלידה. האם יש משמעות למי הוא המלווה? אם המלווה היא אחות, אמא, בת זוג, חברה, אנחנו נראה תוצאות של חוויית לידה שונות? הנושא השני שבדקנו במחקר הוא נושא של חוויית הלידה המתבססת על הליווי, היא תלוי תרבות או דת. כידוע לכולנו, החברה הישראלית הוא פסיפס רחב מאוד של תרבויות, עדות, דתות. האם נושא זה משפיע
על חוויית הלידה ועל תהליך הליווי? הנושא השלישי שבדקנו במחקר הוא נושא של ביטחון ושליטה של היולדת בתהליך הלידה. שגרה מוסדית של בית החולים, התערבות רפואית ברמה גבוהה, סביבת אנשים שהיא לא מוכרת והיעדר פרטיות של היולדת, אלה הם תנאים אשר האישה יכולה להיות בגינם בחשש ופחד, ותנאים, לתנאים האלה יש השפעה שלילית מאוד לתהליך הלידה, להליך ספונטני של הלידה, לעצירת חוויית הלידה ותחושת הביטחון והשליטה. התנאים האלו מעלים את רמת הסיכון לדיכאון אחרי לידה ומעכבים את תהליך הבונדינג, הקשר עם ילוד בלידה. אנחנו בדקנו במחקר האם ליווי של היולדת על ידי אנשים שיכולה לסמוך עליהם יגבירו את תחושת המסוגלות ותחושת הביטחון בלידה. הנושא הרביעי שבדקנו במחקר הוא נושא של הידע, העמדות, התפיסות של המיילדות את נושא השפעת הליווי על תהליך הלידה, על היולדת ועל הילוד. מחקרים בעולם מראים כי לליווי יש השפעה מאוד חזקה וחיובית על קשר עם ילוד. יולדות שלוו על ידי מלווים לאורך זמן, ילדו בלידות ספונטניות, יצרו קשר טוב יותר עם הילוד, הצליחו להניק יותר מהר את הילוד. התינוק קיבל ציוני אפגר גבוהים יותר בדקה החמישית, ותחושת האימהות של האישה הייתה טובה יותר. לעומת זאת, יולדות שלא קיבלו ליווי בתהליך הלידה, ילדו בלידות מוקדמות יותר, ילדים בעלי משקל נמוך יותר, וההשפעה על ההתפתחות הילוד הייתה שהיה עיכוב התפתחותי וגדילה של ילדים אלה בטווח הקצר והארוך. אנחנו בדקנו במחקר האם המיילדות מודעות לקשר החשוב והחזק של הליווי על התפתחות קשר עם ילוד והתפתחות וגדילה של הילד בטווח הקצר והארוך. לשם ביצוע המחקר בנינו שאלונים, שני שאלונים אנונימיים רבי ברירה. שאלון ליולדת ושאלון למיילדת. השאלון ליולדת השאלות התמקדו בחוויית הלידה, בתחושת הביטחון, שליטה, מסוגלות, פחד, עושר וכו'. שאלות שהתייחסו לתהליך הלידה, לצוות המטפל ולמיילדת. ושאלות שהתייחסו כמובן למלווים. מי היו המלווים? מי היה המלווה הדומיננטי? מה היו המאפיינים של המלווים? וכו'. השאלון למיילדת, השאלות התייחסו לידע, לעמדות, לתפיסות של המיילדת לגבי השפעת המלווים על תהליך הלידה, על הילוד וכמובן על היולדת. במחקר נבדקו 204 יולדות שילדו לידות ספונטניות ולד חי מקבוצת הלואו ריסק. גיל הממוצע של היולדות היה 34. 91% מכלל היולדות לוו על ידי בן הזוג או בת הזוג שהוא היה המלווה הדומיננטי. ממצא מאוד חשוב גם נמצא שזמן השהות של המלווה הדומיננטי בכל תהליך הלידה עלה על 94% מהזמן. כמו כן, 97% מהיולדות ציינו שהן ממליצות על ליווי בתהליך הלידה. אחד הממצאים החשובים והמעניינים במחקר שנמצא קשר הדוק ומובהק סטטיסטי לכך כשהמלווה היה בן או בת הזוג, ליולדת הייתה מסוגלות גבוהה לעומת מלווים אחרים. כלומר, ליולדת הייתה האמונה החזקה ביכולת שלה להצליח ללדת לידה ספונטנית. ממצא נוסף וחשוב גם כן, בנוסף למסוגלות, הוא שיולדת שהייתה מלווה על ידי בן הזוג, רמת השליטה והביטחון שלה בלידה היו גבוהים מאוד.
לגבי הקשר בין הנושא הדתי-דתי למלווה בלידה, לא נמצא קשר. אני יכולה להסביר את הדבר הזה, הממצא הזה, מתהליכים החברתיים שקרו, שהתרחשו בשני העשורים האחרונים בנושא הליווי בחברה הישראלית. ייתכן, יכול להיות, שאם המחקר היה מתבצע לפני שני עשורים, היינו מקבלים תוצאות שונות. אני רוצה להתייחס לשינויים שקרו בנושא המלווים בחברה הישראלית, בעיקר לשתי קבוצות עיקריות, החברה הערבית ולחברה החרדית. בחברה הערבית, לפני כשני עשורים, המלווה הדומיננטי של היולדת הייתה החמה. ובחברה החרדית, המלווה העיקרית הייתה דמות נשית, האמא, חברה. כיום אנחנו רואים שינוי דרמטי בנושא הזה, בשתי החברות. הבן הזוג הוא המלווה הדומיננטי גם בקרב היולדות מהמגזר הערבי וגם אצל היולדות החרדיות. גם אצל היולדת החרדית, הבן הזוג מלווה ברוב תהליך הלידה. רק בלידה עצמה, מטעמי הדת, הוא יוצא מהחדר. אך מעל ל-94% מהשירות שלה בחדר לידה הוא נוכח ונמצא איתה. לגבי הנושא של קשר וידע והעמדות, התפיסות של המיילדות, לגבי הקשר של השפעת המלווה על תהליך הלידה, יולדת והילוד, נמצא כי המיילדות אכן מודעות לקשר ולהשפעה חיובית של הליווי על היולדת, על תחושת הביטחון, על תחושת השליטה שלה. אני יכולה להסביר את התופעה הזאת גם כן מהתהליכים שקרו בשני העשורים האחרונים. בעבר, המלווה היה נתפס כגורם מפריע בתהליך הלידה לצוות. כיום אנחנו רואים עד כמה הצוות מודע לחשיבות של המלווה בתהליך הלידה. יחד עם זאת, אני חייבת לציין שעל הצוות המטפל ועל המיילדות לחדד את הידע בנושא הקשר בין המלווה להתפתחות הילוד לטווח הקצר והארוך. אני רוצה להתייחס בקצרה לפן ההיסטורי של הנושא של מלווים בלידה במאה ה-20. עם התקדמות הרפואה המודרנית והשימוש בטכנולוגיה המתקדמת, הן ברפואה בכלל ורפואת האישה בפרט, נושא המלווים הוא שם בצד והודחק. והיו מספר מדינות לא מעטות שאסרו על מלווה או על קרובי משפחה להיות נוכחים בתהליך הלידה. התופעה הזאת התרחבה מאוד במאה ה-20, עד שהגיעו למצב שבשנות ה-80 בארצות הברית, אחוז הניתוחים הקיסריים הגיע לשיא השיאים, למעל 30% מכלל הלידות, שזה נתון דרמטי. במדינות כמו ברזיל וטורקיה, אחוז הניתוחים הגיע ל-50%. ארגון הבריאות העולמי החל לבדוק את התופעה השלילית והמדיגה, ובדק ומצא נתון מאוד חשוב, שנשים הגיעו לחדרי הלידה ללא מלווים. כיום בחברה הישראלית ובהרבה מדינות מערביות ומודרניות, נושא הליווי הוא ברור ומוסכם ואנחנו יודעים כמה הוא חשוב. אך לצערי יש עדיין מעט מדינות שאוסרות על מלווים להיכנס לחדרי הלידה, ולארגון הבריאות העולמי יש עדיין לא מעט עבודה בנושא הזה. עשרות מחקרים בוצעו על מאות אלפי נשים בנושא הליווי, ובדקו את השפעת הליווי לאורך הזמן מתחילתה ועד סוף תהליך הלידה, ומצאו שתמיכה ממושכת של הליווי עוזרת ליולדת לחוות לידה הרבה יותר קצרה, הזדמנות ללדת לידה ספונטנית שהיא עולה, פחות לידה מכשירנית, קשר אם ילוד הרבה יותר טוב, הבונדינג יותר טוב, תינוק עם ציוני אפגר גבוהים יותר, היולדת התמודדה טוב יותר עם הנושא של הכאב ונעזרה פחות במשכך כאב, וכן יולדות אלה חוו פחות דיכאון לאחר הלידה. ממצאי המחקר שלנו
תומכים בממצאים אלה ומראים שלא, שליווי ממושך של בן הזוג לאורך של 94% מכלל השהות שלה בתהליך הלידה, לא רק שעוזרים לה להתמודד טוב יותר עם, נושא הכאב, אלא מגבירים אצלה את המסוגלות, את היכולת, את האמונה שלה ללדת לידה ספונטנית, מעלים את רמת הביטחון שלה ואת השליטה שלה בתהליך הלידה. יחד עם זאת, ממצאים מראים שיש להגביר את הידע ואת המודעות בקרב הצוות המטפל בנושא הקשר בין ליווי בלידה להתפתחות של הילוד וקשר עם ילוד לטווח הקצר והארוך. על המיילדת תפקיד מאוד מאוד חשוב בנושא מתן מידע והכנת היולדת לקראת הלידה. יולדת שתקבל מידע עדכני נכון על ידי המיילדת, היא תוכל לתכנן את הלידה ולקבל כלים נכונים לקבלת החלטות נכונות עבורה לתהליך הלידה בכלל ולנושא הליווי בפרט. על בתי החולים מוטלת אחריות בנושא הדאגה למעטפת הנכונה והמתאימה ליולדת. יולדת שתצא מבית החולים עם שביעות רצון גבוהה, תיתן לחזור אליה בלידות הבאות. אני רוצה לסיים בנימה אישית ולציין שיש מעט מאוד אירועים בחיים שלנו שמשווים את העוצמה לתהליך הלידה וההיריון. הן מבחינה פיזיולוגית, הן מבחינה פסיכולוגית והן מבחינה חברתית. ובתקופת משבר הקורונה, בתקופה המאתגרת של צמצום מבקרים וריחוק חברתי, אני כאן על הבמה הזאת רוצה להזכיר לכולם שליווי בתהליך הלידה הוא חשוב ביותר על חוויית הלידה של היולדת. ובידינו המטפלים היכולת להשפיע על הצלחת החוויה הזאת. בידינו האחריות לעודד תמיכה רגשית ועידוד ליווי בלידה. תודה רבה. אז תודה רבה לאה על הרצאה מקצועית ומרתקת, והגענו לסוף המושב השלישי. מי שרוצה לשאול שאלות מוזמן, רק תציינו את השם שלכם ולמי מהמרצים מכוונות השאלות. נותרו לנו עוד מספר דברים לקראת סוף הכנס. אנחנו רוצים להציג את המאזן הכלכלי של 2019, לאחר מכן להציג את שמות מקבלי המלגות. כמו כן, נרצה להכריז על הפוסטר הזוכה ולומר מי נבחר לעמותה הישראלית למחקר בסיעוד. אז תודה רבה לכולם, תודה על ההשתתפות והמשך יום מהנה.